בואו נפתח ביחד חבילה מהערב. מוצר הראשון זה תבליות ביוטין למניעת נשירה של השיער. מוצר שאני משתמשת בו כבר כמה חודשים, וזה ממש ממש עוזר לי, אני ממש ממליצה עליו. זה המוצר השני, זה שמפו של אליזבקה, שזה גם עוזר לחיזוק השיער, למניעת נשירה. יש לי את המסכה שלהם שאני מאוד מאוד מרוצה, והייתי חייבת לנסות גם את השמפו. גם לקחתי לי סרום ויטמין C לפנים, ואת הקרם הגנה הזה שאין אחת שלא מכירה, הייתי חייבת לנסות אותו. זה מוצר שאני כבר קונה פעם שנייה, זה כניסה כזאת להוצאת שחורים מהאף, מוצר מצוין. עכשיו נעבור לאיפור, קניתי גם את המייקאפ הזה של Wet n Wild, והוא פשוט מושלם, אני איתו מהבוקר, והוא לא זז ולא כלום, סופר מומלץ. שני עודמי ניוד של Wet n Wild, אחד מהם עליי, תראו איזה גוון מושלם. זה המוצר האחרון, שימר וגוון אפרסקי מהמם של Wet n Wild. כל הכישורים אני עכשיו אשים בסטורי, וגם את כל הסוואצ'ים של מוצרי האיפור, וזהו.